שלום וברכה, ישנה שאלה, האם מותר לשתות קפה שהכין גוי? אני הזמנתי גוי פועל אצלי לבית, עושה לעצמו קפה, מזמין אותי גם לקפה. האם מותר לשתות קפה של גויים? לא בבית קפה שלהם, כי זה אסור, אלא אני מתכוון בבית שלנו וכדומה. הוא רוצה להכין לי קפה, הוא פועל שלי, עובד אצלי. שאלה אם הדבר מותר או אסור? תשובה, מותר לאכול קפה שהכין, סליחה, לשתות קפה שהכין גוי, מכיוון שהרוב זה מים, ובמים אין איסור בישול. יש לזה ראיה מהתוספות במסכת עבודה זרה לגבי שיחר של גויים. הוא הדין, שאלו אותי מה קורה לגבי נס קפה. אותו דבר, גם נס קפה. רובו מים וחלב. חלב ומים הם נשתים כמות שהם, חיים. הם לא ראויים רק אחרי בישול. לכן גם זה מותר. גם תה שהכין גוי, גם אפשר להקל מאותה סיבה. כיוון שרובו מים, הולכים אחרי הרוב, במים אין בישולי גויים, ולכן אין איסור לשתות. מי שרוצה להחמיר כדעת הגאון הרב בן איש חי ועוד, שיחמיר, אבל זה צריך לדעת שההלכה היא שמעיקר הדין בקפה אין בישול גויים.